פנורמי. אני אוהב את זה פנורמי, אתה יודע, יצא קטן. עכשיו אני מקווה שהוא יצא טוב. זה אחרי. זה אחרי. וזה, איך קוראים לו, המשווק מספר אחד בעולם. קנתי. זה חשוב בסרטונים, מאוד חשוב. קנתי. אתם רואים? תגדיל את זה, תקרב את זה. האמת היא, אני כבר לא רואה. לא רואים איפה. אז אני כבר... לא שמים לב, אז אני כבר לא משנה. פה היה שבר גדול, אתה זוכר? בואו נ... פה היה ממש כזה בולט. תראו איזה יופי. מהמם. וכאן, ואני אעשה עוד סרטון. שיהיה עוד אחד. מהמם.